לוי לבנה. איך קראו לך ב... לונה. לונה בילדותך? כן. ומתי שינו את זה ללבנה? בישראל. בגבר באונייה הבריתו לנו את השמות. אוקיי. קראו לך לונה מה? שם משפחה? יש סיפור אחרי השם לונה. כן? אני אשמח לשמוע. כי בדיוק קרן פלס אמרה אותו סיפור בזמן הזה. אותו סיפור שלי. שמה? אמא יולדת בלידה ואומרת לאבא שלי תגיד שם. בוא נחשוב על שם. אז פתאום רואה את הירח מלא מולו. אז בערבית אומרים אמר. וזה לונה. כי ההורים שלי דיברו ספניולית. אז לונה זה גם בספניולית, בספרדית. ובאוניה כבר אמרו לנו לבנה. אני לא אוהבת מאוד את השם הזה, אבל התרגלתי ואני לא רוצה לשנות. ומה היה שם המשפחה שלך? לוי תמיד. לוי, גם מהבית? גם, מהבית ושהתחתנתי. איפה נולדת לבנה? בקהיר, בחרטל יהוד. זה הרובע... הרובע היהודי, שהוא מחולק שני שליש לרבנים, יש 10 בתי כנסת, ושליש אחד לקראים, שיש להם בית כנסת אחד, ואנחנו גרנו בדיוק באמצע. ובאיזה שנה נולדת? בשנת 41, וזה משוער. אין לי תאריך, הכל נהרס בבית, כששמו לנו את הפצצה. וזה משוער, אמא שלי ישבה עם האחיות של הדודות. את זוכרת מתי את ילדת את באותו גיל? וככה, התאריך שלי משוער. אין לי תאריך מדויק. אמא שלי, ההורים שלה באו מסוריה, ואבא שלי מסלוניקי. והמשפחה שלו, של אבא שלי, מדברים ספניולית. ואמא שלי למדה גם כן ספניולית. ספניולית זה לדינו או שזה ספרדית? ספניולית, לדינו כנראה, פה בזה. כן. והמשפחה של אמא גם? מסוריה, אבא שלה. ואת יודעת מה הביא אותם למצרים? כנראה ש... לא יודעת. כן. כמו שכל היהודים היו נודדים ממקום למקום, למקום יותר נוח, כן. כנראה. אז אבא ואמא כבר נולדו במצרים? כן. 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 איך קראו להם, לאבא ואמא? שלמה לוי, ואמא שלי אליס לוי, אליזה. כן. לא, אמא שלי זה, זייד, אליס זייד. ואבא שלי שלמה לוי. כן. נולדו להורים שלי 8 ילדים. וגרנו תמיד, אף פעם לא הרגשנו שאנחנו עניים. תמיד ידענו שאנחנו במצב בינוני. אבא שלי מתקן פרימוסים. וזאת אומרת, יש באנשים שאת אומרת, מתקן פרימוס זה כאילו משהו זול. אבל בעינינו אנחנו גאים בזה. ואמא שלי עקרת בית, ותמיד אהבה לעזור גם כן למי שקרובי משפחה של זקוקים. יצאה, מסכנים לא יצאו מהבית בכלל. יש לו חנות. כן. עבד בחנות, מתקן פרימוסים. כן. ולא הרגשנו במקצוע הזה שלו, שאנחנו עניים. כן. ואת, איפה את ממוקמת? אני זה. עכשיו ואחר כך משמונה נשארנו 6. ששניים נפטרו, נקראים נעדרים, כי אין לנו קבר, בפצצה. ובבית איזה שפה דיברתם? ערבית. כן. וההורים ביניהם סודות בספניולית. כן. אז איך זה לגדול שם ברובע היהודי בקהיר? בשנת 40. היה הכל בטוח. אני זוכרת שאפילו תחנות של אולי סבא רבא של לבנה זמיר, הייתה לו חנות מסעדה גדולה, והיינו משם גם מזמינים טייק-אווי מאצלו, זה שנת 40. אחר כך הכל, קודם כל, הכל בטוח.
ולפעמים כשהיו מלחמות או משהו מתוח, אז היו פרעות. מלחמת העולם השנייה השפיעה משהו? אני זוכרת, הייתי קטנה, ואני זוכרת חיילים אנגלים מסתובבים, אפילו מביאים להם את האוכל, ובכלי כזה ממתכת, שהם לא יעמדו בעמדות שלהם, זוכרת את זה. והיינו רואים בשמיים את כמו רדאר כזה שמסתובב ומחפש איפה לזרוק את הפצצה. זה בזמן... כן, ואת זוכרת פחד או... ודאי, פחד, ונמנעים מלצאת. כן. ואחרי שיצאו האנגלים ממצרים, משם, אז אני זוכרת שהיה תקופה שהיה כל כך בטוח, ואני באחותי בגילאים אולי 10, שולחים אותנו, אנחנו השליחים, שולחים אותנו מרחק לקנות פה את ה... את המלח מפה, את הדג מלוח מפה, של הטבלינים, מאזור אחר, בכולם חנויות של ערבים. בביטחון. איפה למדת? למדתי בבית ספר יסודי, בקטאווי, בית ספר קטאווי. שימי לב, הכל זה שמות ושל תורמים מבחוץ. מאיפה אתה? זה בית ספר, קודם מעל הבית ספר. כן. בית ספר קטאווי, כן. הכל יהודי אנחנו למדנו. כן. ואחרי שזה עברתי לסיביל, שאני צריכה להגיע לשם בחצי שעה דרך, באוטובוס. בית ספר קטאווי היה כן. בתוך הרובע היהודי? בתוך הרובע היהודי. הכל יהודי. כן. זאת אומרת, למה אני אומרת את זה? כי בן דודה שלי, חברים שלנו, למדו בבית ספר אצל הנוצרים. אנחנו שהיינו אומרים, שמע ישראל ואדון עולם, והם היו לומדים תפילות נוצריות. וזה מה בראש שלהם? שזה יותר הרמה. ואבא שלי לא הסכים בשום דבר. ההורים שלנו לא הרצו לנו בכלל. על המחברות שלי היה כתוב הסוכנות היהודית, הישראלית, על המחברות. אבא לא הסכים לשלוח ודאי, אותנו בית ספר. כמו שלנו. כולם שחושבים שהרמה ללכת לנוצרים ללמוד. כן. ככה בית... כל הזמן למדנו גם בתיכון. זה היה בית ספר גדול? של... של... ככה. הייתי קטנה, כן. אני לא יודע, לא זוכרת, כן. אבל השני גדול מאוד, ובנות, מחולק בינינו גדר, בנות בצד והבנים בצד. והלימודים, הרמה גבוהה מאוד. כן. עד שהגענו לישראל וראינו את ההבדל בלימודים, שעד כדי כך שהחברים שלי, אבל זה כבר נושא קפצתי, כן. שהלכו לי, נתנו להם במרכז הנוער, זרקו אותנו במרכז הנוער. הלכו כולם לחקלאות, אותי, בחר אותי המנהל, שרצה שאני יודעת הכי טוב במתקדם במתמטיקה, שם אותי בפקידה. כן. הרמה, כל הלימודים היו הרמה גבוהה מאוד. כשאומרים על רמה, מתכוונים, שלומדים שפות? השפה הייתה. התחלנו כיתה א' בצרפתית. כן. כל היסודי בצרפתית. אחר כך יותר מאוחר הכניסו אנגלית וערבית. כן. והיינו צריכים ללמוד את כל זה. כל. עברית זה לא סתם כמה... זה הכתבה, זה תנ"ך, הכל בתוכו. בנו, אנחנו יודעים הרבה הרבה דברים בעברית. רק השפה גם, אבל לדבר ברצף זה מה שהיה חסר לנו. בנו יודעים הכל. למדתם על ארץ ישראל גם? לא יודע, לא זוכרת. מה שאימא שלי הייתה מכינה לברכות, לתפילות, הכל אני עושה באותו סגנון, באותו טעם, באותו ייחודיות. כן. כן, וההורים שלי הלכו לבית הכנסת.
שמרו שבת? לא, הלכנו לבית הכנסת, ואחרי זה נסענו. כן. לטיולים. כן. לא מסורתיים. כן. כאילו, במה היה הזהות היהודית שלכם? שאת אומרת שאבא נורא הקפיד על הזהות היהודית, מה סימן בשבילו זהות יהודית? ההורים שלי לימדו אותנו, תחת הבית שלנו היו גם כן איזה בית ספר או איזה מועדון נוצרים, משכנעים אותנו, בואו רק תראו, והקפידו שאסור לנו, אסור לנו להמר את הדת שלנו, את היהדות שלנו, וככה הקפיד. עכשיו, למה אני אומרת שהייתה תרומה גדולה מארצות הברית? הייתי הולכת אחרי הצהריים, לני, ני זה קלוב, קלאב, קלאב, ושמה הייתה באה מארצות הברית, היא גרה, ובאה ומרצה לנו כל שבת עם דפים כאלה מוכנים, ועל התנהגות טובה, על כל מיני דברים חיוביים, ואת יודעת שזה מארצות הברית, זה כל ה... מי משלם כל הדברים האלה? שחידשו את הבית ספר ששרפו אותו, מי שלם כל זה? מי? תרומות מארצות הברית. של יהודים? של יהודי ארצות הברית. אולי החנויות אלה שהיו עשירים בעלי, הם יהודים, הבעלים שלהם הם יהודים, אולי גם הם תרמו. כן. היו חיי קהילה? ודאי. כן. המפגשים בבית הכנסת. גם לאחים שלי הלכו לגדנה. הכל שייך כאילו ליהודים, כן. גדנה. אז מלמדים אותם, אני חושבת, כל מיני, איך... כן. היית בתנועת נוער? הייתי בלימודים בבית העני הזה, שהייתי כן. הולכת בו. כן. אחים שלי היו בתנועות נוער. איזה תנועות? חוץ מהלימודים. אמרתי לך, גדנה. גדנה. זאת אומרת, זה היה משהו ישראלי? יהודי, הכל יהודי. כן. המדריכים יהודים. גם לקראים היו להם גם מועדונים משלהם. גם היו הולכים ולומדים קצת תורה, גם התנהגות טובה, מסורת. האחים שלך, את רוצה להזכיר אותם בשמם? כן. כן. לולי, רג'ינה, זקי ישחק, משה. ואמא שנפטרה בפצצה, לבנה, ושושנה, ואחת הקטנה שנפטרה בפצצה, קוראים לה פורטונה. בישראל מדברים על הקמת מדינת ישראל, ואנחנו שמה, אחים המוסלמים שמו לנו פצצה, שמו בבית יותר גבוה משלנו לידינו, והבית הזה ששמו בו את הפצצה נפל על הבית שלנו. והרבה הרבה שכנים נפטרו. אנחנו באמצע בין רובע היהודי הרבני במקום, כן. לקראים. לקראים. ואחרי כמה זמן גם צהריים אחד שמו יותר במרחק. כן. זאת אומרת עוד ועוד. להבריח את היהודים, מרוב היהודים הם בכלל ממי ישראל. את יודעת באיזה תאריך זה היה? לפני הקמת כן. המדינה? לא, או... בזמן, אחרי הקמת המדינה. אחרי הקמת המדינה. נכון? 48. כן. אז איפה זה תפס אותך, הפצצה הזאת? אני זוכרת עד היום הזה איך שכבתי, כנראה הייתי מעולפת, ופתאום פתחתי את העיניים שלי, אני ככה יושבת ככה, ברוגע, ומסודר מעליי, מסודר מעלי, הכל מסודר. ואחר כך כשהוציאו אותי, זה אני לא הרגשתי. לא זוכרת שהוציאו אותי, אבל אני זוכרת אחר כך שדוד אחד מרים אותי על הידיים, והפה שלי כולו חול, וחנויות פתוחות רגיל, מסתכלים על ה... הכל החנויות פתוחות, במרחק מה. והוא לוקח אותי לדודה, אני ואבא שלי שלא הגענו לבית חולים, כל האחים שלי הגיעו לבית חולים. את הרגע של הפצצה את לא זוכרת? לא. רק את זוכרת הזה שאני ככה מסודרת, ככה תחת האדמה,
בזה שהוא הרים אותי. כן. שהרים אותי ולקח אותי לדודה. זה הלילה או יום? בוקר. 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 הם שמו את זה בטח לפנות בוקר כנראה. בוקר. פתחו החנויות רגיל. ואז כולם הגיעו לבית חולים. כולם צועים. ואבא שלי הולך ברחובות ואומר, מרים ידיים לשמיים, תחרב בית, יא. ואחר כך הרגישו יותר טוב אבא שלי ואמא שלי, הלכו לחפש את הילדים שלהם. וראו ששניים חסרים, וכולם פצועים, ותפרו להם בצורה גסה את כל הדברים. אח שלי אחד, שסיפר לי, רק עכשיו ידעתי על הסיפור הזה, כשהוא, כל אחד כתב איך הוא, מה היה לו, שתפסו לו את הידיים, ותפרו לו בלי חומר הרדמה. זהו. שראו שחסרים שניים מהילדים שלהם, ההורים שלי, היו מטפלים באלה שבבית חולים. מוצאי שבת אחד אני רואה אותם, אנחנו היינו גרים, אחרי דודה שלי גרנו אצל חלבן, קוראים לו נינו, הוא תרם את החדר גדול שגרנו אצלו, עד שבינתיים אבא שלי בונה בית באותו מקום. בית גדול עם חנויות למטה. זה היה בית פרטי או שזה היה בניין מגורים שגרו עוד משפחות? מה, בזמן הפצצה? בזמן הפצצה. כן, זה הרבה הרבה בתים משני הצדדים שלנו. הרבה נפטרו. זאת אומרת, זה היה בניין, הבית שלנו היה בניין דירות עם כל המשפחות? לא, לא, לבד. תמיד גרנו לבד, כן. והבניין... אמרתי לך, למרות העבודה שלו, הפרימוס, תמיד הרגשנו, אנחנו יש לנו כסף. לא חסר לנו. יש אנשים, אין לנו בעניים, ואנחנו תמיד הרגשנו, יש לנו. איך בנו, איך אחרי כל הפצצות, כל המאורעות האלה, בנו בית גדול ב3 חנויות למטה. הוא אחד מתקן את הפרימוס, אחד עוד 3 חנויות, ואנחנו צריכים לקחת מהם כל חודש משכורת. לא משלמים ליהודים. אני זוכרת אמא שלי עומדת בבלקון, 3 חודשים לא שילמת. משלם? לא ישלם. להרגיז את היהודים. כן. אז הבניין שהתפוצץ היה בניין דירות? אלה על קומות, יותר גבוה. כן. ושם נהרגו אנשים? מלא, מלא מכל הצדדים. קראים ורבנים. כן, הרבה אנשים. ופצועים. כולם בבית חולים? כולם בבית חולים חוץ, ואני ואבא שלי. כמה זמן הם היו, את יודעת? היו. לא יודעת. אמרת לך, בת 7. נכון. האחים שלי היותר גדולים יודעים יותר טוב. לכן נתתי להם לכתוב. כן. ומה הסוג שגילו ששתי הבנות לא יודעים? חיפשו. נסעו להורים שלי, שתאוששה אמא שלי. אבא שלי היה, לא היה הגיע לבית חולים. הלכו, חיפשו את הילדים שלהם בבית חולים. מצאו את כולם, חוץ משתיים, שראו שהם מחסרים. ביום, מוצאי שבת אחד, אומרים להם, אני רואה אותם לבושים ויוצאים. איפה? אמרו להם, בואו תחפשו. חלקי גופות. תחפשו, ככה יהיה לכם קבר. לא עמדו בזה. לא חיפשו, לא עמדו בזה. בעצם עד היום לא יודעים איפה הם. לא, נקראים נעדרים. מה, נחפש חלקי גופות? כן. אחרי שהיה קוראים לזה, הרוב היהודי, היהודים עברו למקומות אחרים, או יצאו לחוץ לארץ, ובאו במקום המערבים, הרוב הערבי. כן. בעצם זה לא הייתה פעולה היחידה נגד יהודים? כן. אחרי איזה כמה חודשים אולי, הייתה עוד פצצה אחת, יותר רחוק. אני חושבת שאמא שלי הייתה אומרת, הג'ינג'ט הזאת, וזה במקרה יצאה הסבתא של בעלי. הם היו באותו רובע. זאת אומרת, עשו עוד פצצה. אז
ועוד שריפות. ואתם בניתם את הבית באותו מקום עוד. עכשיו, באותו זמן שהיינו אצל החלבן הזה, בינתיים אבא שלי בונה בית גדול. תמיד גרנו לבד, אף פעם לא גרנו בקומות. כן. ולמטה שלוש חנויות, אמרתי לה. כן. שאחד מהם אבא שלי עובד, מתקן פרימוס. ואחד של תכשיטים. והחנות השלישית של... של זה, בונים קופסאות של מתנות. כן. והיו צריכים לשלם לנו כל חודש את השכר של החנות. שכר דירה. של החנות. והבית החדש היה באותו מקום אותו שהיה מקום. הבית שהיה שם. זאת אומרת, אתם לא זזתם מהרובע. לא, נשארנו ובנינו בית. ואחר כך נרגע, תחושת הביטחון הקשה היא נרגעה. נרגע, ואמרתי לך, שהיינו הולכים, שאנחנו השליחים, אחותי ואני, ולכו תביאו פה את הבנינים, במקומות שממש ערבים גרים. לא היו שולחים אותנו אם לא היה ביטחון. כן. ולהגיע עד לבית ספר, אם פספסתי את האוטובוס, להגיע עד לבית ספר ברגל, הכל מסביב ערבים. כן. קשרים טובים מאוד. כן. נוצרים. בערבים, קשרים טובים מאוד, שכנות טובה. כן. עד שהגיע מלחמת סיני. כן. זה 1956. כן. מה קרה? והתחיל, שתי אחיות התחתנו. ויש להם אחות השנייה, רג'ין, בעלה, סגרו את ה... גם כן הבעלים היו יהודים, שרפו להם... סגרו את החנות או שרפו אותה. ואז היא הראשונה, בעלה אמר, אנחנו נוסעים עכשיו, אני לא יכול פה, אני לא עובד. בחודש שמיני הייתה, ועלו לארץ. כן. אחרי זה, אחות הבכורה לולי, גם כן בעלה הפסיק לעבוד, אין עבודה, החליטו לעלות לארץ. זה, מתי עולים לארץ? כשהדרך פתוחה. בשנים לפני זה, לא הייתה דרך פתוחה בכלל, לא היה אפשרות הלוך חזור. ואז אמא שלי ישבה אבל, שאיך הילדים שלה נפרדה מהם. אחרי שאף פעם לא נפרדה מהם, אז התחילו לחשוב להכין דרכונים, גם אנחנו. וככה, נוסעים להכין את הדרכונים, לא מבטרים. נוסעים לפירמידות, לנילוס, לטייל, לסבוע מכל הסביבה את הטיולים האלה. וככה אנחנו לא מגורשים. יצאנו מרצוננו, בעקבות שתי אחיות שלי שעלו לפנינו. כן. זה היה ב-57 שעליתם? אנחנו עלינו ב-57. אז איך עולים לארץ? אונייה נפרטיטי של המלך פרוג. כן. באונייה היה בסדר גמור, הסתדרנו טוב. ואסור לכתוב בדרכון, אתם המגורשים ללא חזור, אבל אסור לכתוב ישראל. אז מה אומרים? אתם חלק לצרפת וחלק ליוון. אנחנו הורידו אותנו האונייה ביוון. היינו שם, אח אחד כתב בשלושה חודשים, אני חשבתי 21 יום, בערך. כן. היינו שם ביוון, וזה המתנה, אחר כך עלינו לעוד אונייה לישראל. כל זה שבמצרים לא יגידו אתם מגורשים לישראל. אתם מגורשים ליוון, לצרפת. להלוך וללא חזור, אבל אנחנו עשינו להם את הדווקא. כן. דווקא לכם, אנחנו עלינו, הגענו למצרים, לבייטים שלנו. כתוב לכם בדרכון שאסור לכם... הלוך ללא חזור, כתוב. אנחנו עשינו דווקא, והיינו בטיול במצרים, בבתים שלנו. כן. שגרים בהם ערבים. כן. ואז הייתם ביוון? ביוון, כן, אונייה, עוד אונייה אחת. ואז הגענו לישראל, לחיפה. מלמטה אנשים, למה באתם? שמענו ככה, אבל לא... תראה,
כל העברות האלה במקומות זרים לנו. וזה, אנחנו תמיד, ההורים שלנו לימדו אותנו להסתפק במועט ולהסתפק במה שיש לנו. לא מחפשים את היותר. כן. יותר ויותר, אנחנו רוצים יותר. וזה, מסתפקים. הגענו לא מסעית, באוטובוס אולי. כן, את זוכרת משהו אבל מיוון? ודאי, טיילנו, כל הזמן טיילנו. היה איזה מחנה, אכסניה, היינו באכסניה. שקיבלו אתכם אנשים מהארץ שם? יש כאלה מדריכים שהיו מובילים אותנו לרדת מהאונייה, לעלות לאונייה. היה מי שהנהיג את הקבוצה הזאת. כן, מי שמוביל. כן. ואומר לנו עכשיו, מחר תכנו את עצמכם, אתם עולים לעוד אונייה להגיע לישראל. כן. אז אתם מגיעים לחיפה. באוטובוס הגענו, לאופקים, מחיפה, באוטובוס, לא כמו שאלה שבאו במסעיות. כן. וירדנו בצריף, בצריף הזה באופקים. כן. בצריף הזה היה מסודר שולחן, שני כיסאות, המזרונים, כל אחד יש לו את המיטה שלו, המזרונים בתוכם קש. כן. ענפים כאלה מיובשים, ולא לא תלוננו אף פעם. העיקר, יצאנו ממצרים, והגענו לארץ שחלמנו עליה כל החיים. הרי כל הזמן אומרים בשנה הבאה בירושלים. כן. הכל לקחנו בשמחה, בלי לתלונן שום דבר. ואז, למה אני אומרת ראש שנה? נתנו לכל עולה חדש ככה שנכנס, יש לו בבית ככה מסודר. ונתנו לנו קופסאות לימים ראשונים, לאוכל. היה תפוח בדבש, והיו כל מיני קופסאות. להתחיל את הימים שלנו, זאת אומרת שלא בית ריק. כן. עם כמה מצרכים. אז מה היה באופקים? כלום. היה, ההורים שלי חשבו ללכת לבית הכנסת בחליפה. באו חצי, כל הרגליים שלהם, כל החליפה, כולה חול. אין כבישים, הכל חול. והיה בית כנסת אחד, בית ספר השלים, עד כיתה ד'. מי שמעל כיתה ד', זרקו אותו למרכז הנוער. וככה נשאר לנו, תביא את אתם במרכז הנוער. שמה... מה עשו במרכז הנוער? למדנו. כל הזמן למדנו, אחר כך עברו, אחרי שהתבססנו קצת בעברית, בלימודים, הכל בצריפים. ואחר כך חילקו אותנו, כאילו אני חושבת שהגענו לגיל שאני יצאו לי, הגענו לגיל שכאילו יפזרו אותנו, יבואו יותר צעירים. לא הגענו בשביל שאנחנו, לא הייתה לנו השכלה, בשביל שאין כיתות. ואז רצו לשלוח אותי ללמוד הנהלת חשבונות לשלוש שנים. ועשיתי טעות שלא הלכתי. פחדתי על עצמי, איך אני אסע בנסיעות ואני לא יודעת. איפה זה היה צריך להיות? ממרכז הנוער, במרכז הארץ. והרחוק. כן. ואיך אבא ואמא הרגישו לעבור מקהיר הגדולה לאופקים? הכל ברצון, העיקר אנחנו בארץ ישראל, רחוק מערבים, כי כשהגיע בן נאסר, אז היו הרבה פרעות. יום אחד נסעו לראות ההורים שלי ואח, משה, נסעו לבית חולים בשביל לראות את היתר הילדים, לחפש אותם. ואמרו, אנחנו ניקח מונית יהודית. כל הסיפורים האלה אני ידעתי רק עכשיו כשהם כתבו. כל אחד נתנו לכתוב. אז אמרו, ניקח נהג יהודי, ככה יהיה לנו בטוח. נסעו איתם עוד זוג יהודים. הגיעו למקום, ובא הכל בבטוח. פתאום בא חייל אחד, זרק להם בפנים איזה משהו. כדור או משהו שלא טוב, לא יודעת. משהו מסוכן, זרק להם בתוך המונית, ואז אמר, מחבלים, מחבלים, הנה מחבלים יהודים. התאספו הרבה אנשים והתחילו להרביץ. עד שבמקרה, לא יודעת איך הגיע, שוטרים, ואז הצילו אותם,
זה חלק מהפרעות שהיה כדאי כבר לצאת. אחד אחרי השני התחתנו, גם כן בצריף, ואחר כך עברו לבית של קומות, ההורים שלי. אני בינתיים התחתנתי, וגרנו ליד, בשיכון. עכשיו, קודם באופקים, הייתה צרכניה אחת, ובקושי היו מצרכים, בקושי היו ירקות. באוטובוס אחד רק יוצא מאופקים לבאר שבע, מי שרוצה ללמוד, איך יגיע ללמוד. ומה עוד? כשאת חושבת על עצמך, את מגדירה את עצמך כמצריה או כישראלית? כישראלית. הם מנהגים, אותם מנהגים. מה שעשינו מנהגים יהודים הכל, אותו דבר, אנחנו עושים אותו דבר, ממשיכים פה. מנהגים מסורתיים, הולכים לבית הכנסת ואחר כך נוסעים לטיולים, כל הזמן מטיילים. חזרת פעם למצרים? חזרנו פעם אחת, על אפם ועל חמתם, שאמרו הלוך ולא חזור. ועלינו לבית של בעלי, איך הם גרים בתוכו, עם כל הרהיטים. אפילו הוא ראה איך כל מיטה ומיטה של האחים שלו, רשום השמות שלהם, ואלה שגרים שם ישנים בהם. השתלטו על הבתים. כל בן אדם תלוי איך הוא מסתפק במועט, במה ש... מסתפק ואומר, טוב לי, מי שלא טוב לו, שילך לארצות הברית, שילמד אצל נוצרים. שילך למקומות יותר עשירים. אפילו החברה שלי סיפרה לי שאחותה שגרה בארצות הברית, גם הילדים שלה לומדים בבית ספר נוצרי. הנה, לא במלחמות. ולא כלום. הם חושבים שאצל הנוצרים זה השכלה יותר טובה. ואצלנו זה פסול. כן, ומה את חושבת? ההורים שלי אין דברים כאלה. אסור לנו בכלל להיכנס למקומות של נוצרים. כשהתחילו הפרעות, אני שמעתי, כתבו גם כן, אחים שלי, שדבר ראשון, עיקלו את הכספים בבנק. איך אבא הצליח לבנות בית כזה? אני הייתי בין הקטנים, לא היא כל כך יודעת. לפי הסיפורים של אחים שלי, שאבא שלי הרוויח במפעל הפיס, ובאים לפעמים, הרוויח ושם את זה בבנק, ואז רצו לעכל את ה... קודם כל אמרו לעכל את הכספים של היהודים. והלך להוציא את הכסף, אומרים לזה, אין, אתה לא יכול להוציא. במקרה אחי עבד אצל בעל הבית, מספר לו, אמר לו, אל תדאג, יש לי שם, אני מכיר אנשים, הם יעזרו. והלך ודיבר והצליח להוציא את הכסף, לשחרר אותו. וואו. וכשעליתם לארץ, הצלחתם להביא אתכם כסף? אנחנו הגבילו אותנו, וכמה זהב אפשר להוציא, אנחנו יצאנו חופשי. כן. יחסית לאחרים, לא מגורשים. כשאת אומרת לא מגורשים, מה את מתכוונת? כי היה כתוב לכם בדרכון ללכת ולא לחזור, אז זה לא מגורשים? זה לא סיפרתי. חברות שלי בשכונות, אפילו אמא שלי מסתכלת מהחלון, אומרת לי, תראי, תראי, הם כל... זה בזמן עבד אל-נאצר. כל המתפללים, מתחילים לתפוס אותם, לקחת אותם לאותו בית ספר זה שלמדתי בו, להיות שם עצורים. היו ככה, נכנסים לבתים, לוקחים את בעל הבית, האישה יש לה 10 ילדים, היא בהיריון, לוקחים לה את הבעל, מה יכולה לעשות? וככה תפסו את היהודים שלא יכולים לזוז בכלל. ואלה היו מגורשים? לקחו את הבעל לאונייה, ואמרו לאישה,
תתכונני עם הילדים, איך היא תוכלה לזוז? לקחו אותה לאונייה ישר, להשאיר את הבית איכשהו. הגבילו אותנו במה להוציא ומה... זאת אומרת, אתם יצאתם... כן, לא מגורשים. לא מגורשים. ומזל שלנו, אולי לזכות גם אמא של שאומרת לי, אמרה לי, תרדי, אני רואה שניים שאוספים גברים, יוצאים מבית הכנסת ולוקחים אותם למעצרים. אני בירדתי, אמרתי, מה שאמרה לי, אמרה לי, תגידי להם להחליף את הדרך. וככה לא עצרו אותם, היו עוצרים ככה אנשים, סתם. בשביל של להרגיז. בשביל להבריח. כן. מה להבריח? להבריח את היהודים. כן, לככה שיצאו. מה שתלוי, נתנו סכום. כמה אפשר להוציא. כן. הבינו גם ציוד, גם הכל. יחסית לעוד מה תשמעי, סיפורים אחרים מבעלי. כן. ואלה... שמענו אחר כך שאנשים שעצורים היו מענים אותם, מכות על האצבעות וכל מיני עינויים. המזל שלנו חוץ מפרעות ככה בכל מיני בדרכים, שאנחנו לא הגענו לזה. כן. בארץ מה הבא עשה? גם המשיך לתקן פרימוסים בתוך הצריף. כן. ועד שלא יכל יותר. כן. תודה רבה. בבקשה.